נפוצה היא מחלה כרונית אוטואימונית הפוגעת במערכת העצבים המרכזית. אבחון המחלה אינו פשוט, משום שהתסמינים הראשוניים שלה זהים למחלות נוירולוגיות אחרות. מהם התסמינים העיקריים של המחלה ואיך ניתן לאבחן אותה? בסרטון הבא. התסמינים של טרשת נפוצה הם יכולים להיות שונים ומגוונים. וחשוב להדגיש שבאנשים שונים ההופעה של המחלה יכולה להיות מאוד שונה. לא רק שבאנשים שונים, אלא שבאותו אדם ההופעה יכולה להיות באזורים שונים של המוח, פגיעות שונות, בהתאם לכך הפרעות שונות בתפקודים השונים. המחלה היא בדרך כלל מאופיינת על ידי התקפים והפוגות. התקף זה אירוע שנמשך יותר מ-24 שעות, לדוגמה הפרעה בראייה, טשטוש בראייה בעין אחת, יכול להיות גם כפילות ראייה, ובדרך כלל לאחר מספר ימים שישנה החלמה, או ספונטנית או באמצעות טיפול, ובחולים עם טרשת נפוצה המהלך ההתקפי, הכוונה היא שלאחר כמה חודשים יכולים להיות אירועים שונים, כמו הפרעה מוטורית או הפרעה תחושתית. הפרעה תחושתית, לדוגמה, נימול, עקצוץ, שריפה באזורים שונים של הגוף, עוד פעם שנמשכים יותר מ-24 שעות, ולאחר מכן ישנה החלמה, היא אותה הפוגה. ולאחר כמה חודשים שוב אירוע, בגלל פגיעה באזור אחר של מערכת העצבים עם פגיעה מוטורית, והכוונה חולשה של יד או חולשה של יד ורגל. לעתים קרובות התסמינים הללו יכולים לדמות אירוע מוחי, אבל אם מדובר בבן אדם צעיר, במיוחד בן אדם צעיר שבעבר היו לו אירועים נוירולוגיים, צריך לחשוד קודם כל על אירוע או התקף של טרשת נפוצה. זאת להבדיל מבן אדם מבוגר, שיש לו גורמי סיכון כמו עישון ולחץ דם וסכרת, ובעבר כבר היה לו התקף לב, ואם הוא בא היום עם הפרעה, חולשה של יד ורגל, צריך לחשוד קודם כל על אירוע מוחי. מתי צריך לחשוד בטרשת נפוצה? אז כאמור, עם התקפים, בבן אדם צעיר התקפים שנמשכים יותר מ-24 שעות, נכון לפנות לרופא המשפחה, או לעתים לפנות ישירות לנוירולוג, כדי להשלים את הבירור. אז איך משלימים בירור לטרשת נפוצה? הבירור או ההבחנה של טרשת נפוצה הם מבוססים על שילוב של ההיסטוריה הרפואית, לדוגמה, בן אדם צעיר שבעבר היה לו הפרעה בראייה והיום בא עם הפרעה בתחושה שנמשכים 24 שעות, כן נכון לחשוב על התקף של טרשת נפוצה. היסטוריה רפואית זה דבר אחד. בשילוב, או ההבחנה היא בשילוב של בדיקה נוירולוגית וממצאים של הבדיקה הנוירולוגית. יש לנו כיום כלים כדי לבסס את ההבחנה, בין היתר באמצעות הדמיה או דימות המוח ב-MRI. חשוב פה לציין ש-CT של המוח לא מצליח לראות את ההפרעות הנגרמות על ידי טרשת, ולכן במקרה של חשד בטרשת נפוצה יש חשיבות רבה לבצע MRI של המוח, ולעיתים קרובות גם MRI של עמוד השדרה, הצווארי או אזורים נוספים. אז השילוב הזה של ההיסטוריה הרפואית, של הבדיקה הנוירולוגית והממצאים ב-MRI בדרך כלל מאפשרים לנו לעשות את ההבחנה. במקרים מסוימים יש צורך בבדיקות משלימות, בדיקות עזר, כמו למשל ניכור מותני כדי לבדוק את נוזל השדרה, וישנם ממצאים ספציפיים בנוזל השדרה, נוגדנים מסוימים שנקראים נוגדנים אוליגוקלונליים. היום עושים פחות את הבדיקה הזאת כי היא בדיקה פולשנית, ובדרך כלל באמצעות ה-MRI אפשר לעשות את ההבחנה. ויש בדיקות עזר נוספות, בדיקות אלקטרופיזיולוגיות או נוירופיזיולוגיות, כמו של בדיקות של מסלולי הראייה ומסלולי השמע, הן נקראות VEP או BERA, שלעיתים אנחנו משתמשים גם בהן במקרים שההבחנה היא לא ודאית. ישנן גם בדיקות אימונולוגיות, בדיקות של תפקודי מערכת החיסון ובדיקות גנטיות, אבל הללו הן עדיין בשלבי מחקר. לסיכום, חשוב להדגיש שהתסמינים של המחלה יכולים להיות שונים מאוד מאדם לאדם. ומה שמשמח וחשוב, וגם מכניס הרבה אופטימיות, היא העובדה שיש לנו היום כלים אבחנתיים חשובים וטכנולוגיות חשובות, כמו ה-MRI, המאפשרים לנו לאבחן מוקדם, כדי לטפל מוקדם, כדי למנוע נזק בלתי הפיך.